הוא יברך את כל אל ברוך אהבת ישראל שהם תומים לנו וגם העומד בראשה הרב יורם דהן וכל משפחתו וכן ירצון ונאמר יישר כוח גדול תודה רבה לכם כיתה א' וכיתה השם ישמור לך תראה כמה דברים כל התלמידים מקבלים באופן אישי שקית מלאה דברים ממתקים, סופגניות למאות ואלפים אשריך תראה כמה בן פרנת יוסף כל זה מהסכום שנתת השם ישמור שקית מלאה דברים ממתקים, סופגניות מהסכום שנתת הילדים של בית הספר מרגלים